אני רוצה להזמין את רענן קולקה, פסיכואנליטיקאי, מנחה לילדים, בני נוער ומבוגרים, החברה הפסיכואנליטית בישראל, חבר מייסד איגוד ישראלי לפסיכולוגיית העצמי ולחקר הסובייקטיביות, חבר מייסד רוח אדם, הכשרה פסיכואנליטית בודהיסטית, מטפל במטופליו בשורש, לומד ומתרגל בודהיזם 40 שנה. בוקר טוב לכם וברוכות וברוכים הבאים. רק אמירה אחת קצת חצי היסטורית, ומאחר ואני אח של היסטוריון, אז אני חושב שההיסטוריה היא חשובה לנו באמת במובן הזה שהיא מספרת דברים שהקונטקסטואליות המיידית עשויה לפעמים קצת לטשטש אותם. אורי אמר נכונה ששילוב ידיים יצא לדרך באמת בתוך המצוקה שלנו כאן בארץ, אבל הרעיון עצמו של שילוב ידיים הוא רעיון של שלום, הוא לא רעיון של עיתות מלחמה בהכרח, הוא באמת רצון להגיד משהו על האופן המיוחד שבו הפסיכואנליזה בישראל מייצגת איזה יצור שאני לא בטוח שאנחנו מבינים עד כמה הוא יוצא דופן ועד כמה הוא מיוחד, והתרומה האפשרית שלו לציבוריות הישראלית ולישראליות בכלל היא דבר שחשוב שאנחנו נעשה לו באמת כהערה משותפת כדי שהיא תוכל להניב ולהנביע מתוכה את פירותיה המשותפים שלנו. אלה ימי הכרעה לנו, לכולנו, לישראל שלנו. מי ואיך נהיה בין מלחמה ושלום. פעם העזו לומר, עוז לתמורה בטרם פורענות, מי שזוכר את יצחק בן אהרון, ותאמרו, הרי הפורענות כבר כאן, והיא פוערת את לואה, והיא פוערת את תאומותיה, והיא מאיימת לבלוע אותנו ואת כל מה שאנחנו. חיינו תלויים באומץ ליבנו להתמיר את התודעה, להתמיר את הרוח, זו הפרטית, האינדיבידואלית של כל אחת ואחד מאיתנו, אבל גם זו הקולקטיבית, הסולידרית, האוניברסלית. אנחנו כפסיכואנליטיקאים ניטול על עצמנו את האחריות לומר אומץ לב להתמרה בטרם פורענות כהבטחה הגדולה כנגד פורענות. אנחנו כאן היום הזה כדי לשלב ידיים להתמרת התודעה, להתמרת הרוח, לתרומה הצנועה אך הקריטית שלנו להתמרת הקולקטיב הישראלי. מתוך שכנוע עמוק כי לפסיכואנליזה ולזו הישראלית הכל כך יוצאת דופן, יש את תעצומות הנפש לתרום לכך תרומה גבישית וסיגולית. מלחמה ושלום ומה שביניהם קראנו להתכנסות השלישית הזאת של המיזם המעז הזה של שילוב ידיים, וכמצע להרהור היום הרחב שלפנינו, אני מבקש להניח בפניכם כמה אדני פסיעה ראשונים. הרקמה שעל הלוח שמאחורי פירס נעשתה על ידי תופרות ורוקמות ממוצאים ומרקעים שונים, אפשר לראות שם הרבה מאוד דברים מעניינים, ומאחורי פירס כתוב כולנו רקמה אנושית אחת. לוינס יאמר, כולנו אחראים על הכל ועל כולם, ואני לפני כל האחרים. ולקראת אחרית מפעל ימיו, ישלים את מלאכת האתיקה כנדבך האנושיות העליון, ויאמר, ההתחלפות עם זולתי היא שיאה של האחריות, שיאה של האנושיות. לפני כמה זמן שמענו אישה אחת, אישה באבלה הבלתי נתפס, אומרת את הדברים הבאים. אנחנו לא רוצים נקמה, אנחנו רוצים תיקון. לנצח את השנאה ולהתחבר לאנושיות מחדש. לנצח את הזעם ולהתחבר לחמלה. להאיר מחדש את הערכים. באדם המורד כותב קאמי את שני הביטויים הבאים. ללמוד לחיות ולמות
הוא לסרב להיות אל, כדי להיות אדם. והעולם הוא אהבתנו הראשונה והאחרונה, תחת השמש. אנו נבחר באיתקה. המושג של איתקה לגבי קאמי וגם לגבי קוט, הוא המושג שמדבר על הפרישה מן הגרנדיוזיות, הפרישה מן האגוצנטריות, הפרישה מן ההוקרת העצמי, שמניעה אותנו, מניעה את אודיסאוס במלחמותיו, בהשתתפותו במלחמות, והיא מובילה אותו בסופו של דבר לפרישה מן המלחמה, וביאה חזרה אל ביתו. קורט מספר את הסיפור על אודיסאוס שביקשו להביא אותו אל המלחמה, והוא היה אז אב צעיר לבנו, ולא רצה לצאת למלחמה, הוא עשה את עצמו משוגע, חרש עם שור וחמור, או זרה מלח על הבטלמים, וחבש איזה כובע מגוחך. ושלושת המלכים שבאו לגייס אותו, ניסו לבדוק האם הוא באמת עושה את עצמו ארטיסט, או הוא באמת משוגע. ואז מנלאוס חוטף את התינוק שפנלופה מחזיקה בזרועותיה ליד בעלה, והוא משליך אותו לפני המחרשה של אודיסאוס. ואודיסאוס עושה את מה שקורא לו קורט חצי המעגל של הבריאות הנפשית. הוא עוקף את התינוק המונח על האדמה, וככה מדבר כמובן את שפיונו המוחלט, את שפיונו העליון, ונלקח למלחמה. וקורט מכנה את הסיפור הזה, מכנה אותו כסיפור הסרבנות הראשון, ושבעצם אודיסאוס הוא סרבן המלחמה הראשון. מחוץ לארכיטקטורה הפורמלית של פרויד, ואני מנסה לספר על זה כבר כ-15 שנה, מתרחשים חיים תרבותיים, מתרחשים חיים רוחניים אחרים לחלוטין ממה שמופיע ומתגלם בתוך הפורמליסטיקה של התיאוריה. ואחד הדברים המפליאים הוא כמובן מסכת הכתיבה של פרויד לאנשים שונים במכתביו. המכתבים שלו עם רומן רולן הם כמובן אושר אדיר למי שרק משתקע שם, אתם מוזמנים, מי שעוד לא עשה או מי שעשה שיחזור. כל השאלה הרוחנית הייתה ביסוד הדו-שיח שלו עם רומן רולן, ומצד אחד הוא כמובן עסוק בה מאוד, ומצד שני הוא לא מצליח, והוא אומר את זה, אני לא מצליח בעצם להבין במה מדובר. ובאחד המכתבים הוא כותב את הדבר הבא, חלק ניכר מחיי הוקדש לניפוץ אשליות, אבל אם יש אשליה שכדאי להאמין בה, ולו באופן חלקי, זוהי האשליה. שנלמד כיצד להסיט את הדחפים ההרסניים שלנו מבני מיננו, כיצד להפסיק לשנוא איש את רעהו בגלל הבדלים זניחים, ונפסיק להרוג זה את זה בגלל רווחים עלובים, שנפסיק לנצל את הישגי הקדמה כדי לשלוט בכוחות הטבע באופן שיביא לחורבננו. בלעדי האשליה הזו, איזה עתיד מצפה לנו? אישה באבלה, לוינס, קאמי, פרויד, בעצם מובילים אותנו לסכמה שהיא לא רק מפה היסטוריוזופית של הפסיכואנליזה, ואולי אפילו מסמנת את החץ אל עתידה, אלא היא בעצם האמונה של הפסיכואנליזה בתודעת האדם האינסופית. זו שאיננה שבויה רק בדלת אמות שלה, ועל זה גם אורי כבר דיבר, על האופן שלנו באמת להזמין לחריגה מתוך הגבולות של הזהות האישית שלנו. קורט הציב את הסדרה הזאת של המעבר מן האדם האשם אל האדם הטרגי, אנחנו כאן ממשיכיו בעצם מבקשים לעשות עוד צעד מתוך חלק מעבודת חייו שהוא לא הספיק לעשות בו הרבה, ובטח המתין שאנחנו ניקח את הדברים על כתפינו. והמעבר מן האדם הטרגי הוא האדם המותמר. גם האדם האשם וגם האדם הטרגי הם אנשים מופרדים מזולתם, הם אנשים מופרדים מעולמם, הן בשל שברים בעצמי שלהם, והן בשל היעדרה של קונטקסטואליות שמזמינה את האפשרות להתמרה. האדם המותמר
הוא בעצם זה שמבקש לעבור מעבר לשניות שלו. אני רוצה להציע שאחד מן הדברים המופלאים שלמדתי אותם מתוך מה שאנחנו עושים כאן בשנתיים האחרונות, הוא באמת איזו דוגמה מעניינת לאפשרות של הסתכלות כאילו שונה, אבל אולי בעצם רק שני צידיו של אותו מטבע הווייתי, אותו מטבע קיומי. וויניקוט יגיד, איך ייתכן שלמרות שאין נפרדות, אנחנו חיים כנפרדים ואנחנו מרגישים את עצמנו כנפרדים ואפילו מרוויחים מן החוויה הזאת. קורות יגיד, איך יכול להיות שלמרות שאנחנו נפרדים ותודעותינו תמיד לעולם תהיינה נפרדות, אנחנו יכולים להתרחש באי שניות מוחלטת. אז השאלה של המעבר מן האדם האשם והאדם הטרגי לאדם המותמר היא בעצם קשורה לאפשרות שלנו לעבור מעבר לנפרדותנו האונתולוגית אל באמת מצב רוחני של אי שניות. תיך נתן, המורה שלנו, הנזיר הווייטנמי, אמר את הדברים הבאים: אני אינני אני, אתה אינך אתה, אתה אינך אני, אני הנני אתה. אנחנו אחדיות. המילה אחדיות היא הצעה שלנו למה שהוא קרא We inter are. אנחנו אמנם מדברים על שילוב ידיים, אבל החלטתי שאני רוצה להשתמש בכמה חבורה אפריקאית ולדבר על שילוב רגליים. וכפי שאתם רואים, כל פעם שאני מסתכל על זה, אז באמת החיוך עולה על פנינו. הרגליים שלהם נראות כאילו שהן יצוקות מאותו אופן, באותו אופן, באותה תבנית. אבל תסתכלו קצת על הידיים של החבורה המופלאה הזאת, תראו שאין אחד שמחזיק את ידיו באופן הדומה למשנהו, לרעהו. זה פשוט יוצא דופן הדבר הזה. אפשר לראות כמובן דרך הפתח הזה שנוצר באדמה, מעין באר, מעין מקום חיות של הדבר שיצמח מהשילוב האנושי הזה. הרבה מאוד תרבויות בתוך אפריקה, בעיקר בחלק הדרומי של היבשת, הם מונחים על ידי תורה פילוסופית שהיא נקראת אובונטו, ואחד המשפטים שבאמצעותה הם מסבירים לנו מה זה, כשאתה שואל מה זה, אז הם אומרים, אני ישנו כי אתה. ואם תחשבו, אז בא לנו כאילו להשלים את הביטוי, אני ישנו כי אתה ישנו, וזה לא. הם באמת משאירים את הדבר מאחורי כי אתה, הם משאירים באמת את המצב האנושי כמצב אלוהי. לא באופן שבו באמת היוהרה והשנאה והזעם עשויים להוליך אותנו לשם כאיזה היבריס מוטרף ומסוכן, אלא באמת כמשהו שאומר, זולתי הוא אלוהי. כי הוא זה שגם מאמיר אותי, גם מאפשר לי את ההתמרה, וגם הוא הכתובת שמתוכה אני יכול לבצע את הפעולות האנושיות, כמו נדיבות, כמו חמלה, כמו אהבה, כמו שמחה בהצלחתו. אז ביקשתי להביא את שילוב הרגליים של החבורה הנהדרת הזאת. אני הכי אוהב, כשאני מסתכל ברוב המקרים, אני הכי אוהב את זה שמחזיק ככה את היד, כשלדעת אם הוא עייף או אם הוא מיואש בגלל שאמא שלו צעקה עליו בבוקר, אבל הוא שם מחזיק את הראש שלו ככה. וחשבתי על זה שאם תסתכלו על האגודל שלנו, אז יש עליו טביעת אצבע, ולכולם יש טביעת אצבע, ולכל המיליארדים שהיו ולכל המיליארדים שעוד יהיו, תהיה טביעת אצבע, ואף פעם היא לא תהיה דומה. ואתה מסתכל על הפלא הפיזיקלי הזה, איך בסנטימטר מרובע, אף פעם זה לא יהיה אותו דבר. מורה הזן דוגן, בין המאה ה-13, הוא תרם לנו, לרוח אדם, את המוטו שמתוכו אנחנו עוסקים ומתוכו אנחנו חוקרים ומתוכו אנחנו לומדים ומתוכו אנחנו מטפלים זה בזה ומטפלים בזולתנו.
והוא אומר, ללמוד בודהיזם הינו ללמוד את עצמי. ללמוד את עצמי הינו לשכוח את עצמי. לשכוח את עצמי הינו להיות אחד עם הכל. זהו פעמון השלום העולמי שבסוף היום אני קצת אספר עליו. זה פלא בפני עצמו, הוא לעצמו ואיך שהוא הגיע הנה. אתם רואים בצילום את Venerable סנגה קדרו, שהיא המורה הראשונה של רוח אדם במשך כמעט 7 שנים ראשונות. ועל הפעמון הזה של פעמון השלום, שאנחנו מברכים אותו כל פעם שאנחנו נכנסים הנה וכל פעם שאנחנו יוצאים מפה, הוא בעצם מסמן את המצב הזה שאנחנו יודעים שתודעתנו עכורה, אנחנו יודעים שתודעתנו שבורה, אנחנו יודעים שיש הרבה דברים שיכולים לעשות לנו את זה, אבל אנחנו גם יודעים ליד זה שאנחנו יכולים לעשות איתה משהו אחר, אנחנו יכולים לעשותה שלמה, לא מושלמת, אבל לעשותה שלמה ומתוכה להניב שלום בין בני אדם.